מוזיקה עכשווית. מה זה מוזיקה עכשווית? תגידו, לא אני התכוונתי לרקוד פה פלמנקו והוא עושה לי איזה מוזיקה עכשווית. מה זה פה צריך להיות? אתה צוחק עליי? אוי, סליחה, בלה, את צודקת. סליחה, טעות שלי, אני ארגל לך משהו הכיף. קדימה. בבקשה, קבלו אותה, את בלה, בבקשה, קבלו. תפסיק עם הרעש הזה! מה זאת אומרת רעש? מה אתה חושב שאתה עושה? אתה צוחק עליי פעם שנייה כבר ויש פה קהל, מה זה צריך להביע? אני צוחק עליי? מה קרה לנו פה באמצע המופע? מה הבעיה? בלה, מה הבעיה? אני התכוונתי לרקוד לי פלמנקו והוא בא עם המוזיקה העכשווית שלו ועושה לי מוזיקה חדשה. אתה פבריציו מתחיל לנגן פה מוזיקה עכשווית? אני? פבריציו, מה אני שומע פה מבלה שאתה מתחיל לנגן פה מוזיקה עכשווית? מוזיקה עכשווית? מוזיקה עכשווית זה מה שאוזניי שומעות מבלה? או שבלה מה זאת אומרת? זה שיר שלי! מה השיר שלך, פבריציו? אנחנו פה בלהקה, אנחנו מנגנים את מה שהקהל רוצה, לא את מה שהאמן רוצה. אבל אני אמן, מה אני צריך לעשות? אמן. באמת, תראה, זה רק את מזלזל. אני ישבתי בבית וכתבתי, ובאתי להוציא את זה ככה והיא קוראת לזה זבל. אבל לפבריציו, אתה לא יכול ככה להתנהג. אם יש לכם קטע שאתם עושים עליו חזרות, אתם חייבים לעשות אותו במלואו. באמת, פבריציו? יש לי רעיון. בבקשה. אני תמיד ידעתי לפתור בעיות הרבה יותר טוב ממנו. יש לי תחושה קלה שבקלות שאתה, פבריציו, אתה בעצם אוהב את בלה. את יודעת, תחושה קטנה כזאת, איך שאתה מסתכל עליה ואיך שאתה מנסה לתפוס את תשומת ליבה. יש לי תחושה שאתה אוהב אותה. אתם מסכימים? חושבים שהוא אוהב אותה? מה את אומרת? את חושבת שהיא צודקת? רגע, אני רוצה לברר פה משהו, בלה. תשאל אותה. אני ככה מקבל כשהיא אמרה לא, אז הוא אמר לה והיא אמרה לא. כן. אז את כזה לא היית כל כך מופתעת. האם זה נכון, בלה? בלה, קדימה. האם זה נכון שהוא אוהב אותי? האם זה נכון שהוא אוהב אותה? שאת אוהבת אותו? מאסטרו, אני רציתי להגיד לך את זה כבר הרבה זמן. אני ופבריציו עוזבים את הלהקה ולא הולכים להתחתן. מה זאת אומרת עוזבים את הלהקה? אנחנו עוזבים. לא. איתך סיימנו. מה זאת אומרת איתי סיימנו? אבל לא תהיה ככה להקה אם תלכו ככה שתכן להתחתן. לקחנו את חלטניקים שלנו והולכים מפה. לא. זאת אומרת, איך את מתנהגת לאלברטו? אני רציתי לעזור לכם, לחבר אתכם שאתם תהיו ביחד. תודה רבה לך, באמת תודה רבה. אבל לא שתלכו. לא, מה פתאום? אתם לא יכולים ללכת. בואו, יש לי רעיון. אתם תתחתנו, אבל עדיין תישארו בלהקה ניתן לכם קרון בנפרד. קרון בנפרד. אם אתם אמורים להתחתן, אתם צריכים קרון אם נצא ללכת לירק דבש. לא, אסור. אבל אלברטה, בואי רגע. מה? זה יפגע בחזרות. אבל זה יפגע לתת להם איזה שבוע-שבועיים ככה להתרענן. לנו היה ירק דבש, אתה לקחת לי ירק דבש לסיבוב של הופעות. אבל זה היה בהתחלה, אנחנו עכשיו באמצע. אבל בעדיפה שהם ילכו. אני חושבת שאנחנו צריכים לדבר על זה בינינו לבין בואו נתייעץ. אנחנו הולכים להיגל פבריציו ואני אברח ולהתחתן ואנחנו הולכים מה עלינו לעשות? אנחנו חייבים למצוא מחליפים. קדימה, בבקשה. למצוא מחליפים. לשם. מי יחליף אותם? את תחליפי אותם? את יודעת לשיר? את יודעת לרקוד? בואו נראה. איזה שיר? בואו נראה. אנחנו צריכים מחליפים. אני יודעת איך את מרגישה. גם אני התביישתי כשאני הייתי צעירה וחסרת ניסיון, אבל לאט לאט לומדים איך להופיע על הבמה. צריך לעמוד ככה ישר. אלברטה היא באמת מורה נפלאה. בואי לכאן. או, את מתביישת. הנה, אני לא מסתכל. הוא לא מסתכל. אל תציג, אני לא מציג. בואי, אני אגלה לך סוד.